ערב טוב לכולם, ערב טוב לכולם. אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM, כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן. שכוח מיכאל, תמיד כיף לראות הפנים היפיפיות שלך, תמשיך לעשות קודש, שכוח גדול. כאן אבי ברמן איתכם באולפן, באקטואליה יהודית לערב שבת קודש, פרשת ואת חנן. כן, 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 רצון והשתוקקות להיכנס לארץ ישראל של משה רבנו. ואנחנו גם בתאריך מיוחד, ט"ו באב. ט"ו באב, אנחנו יודעים שיש כל מיני מיזמים סביב ט"ו באב. חלק קוראים לזה יום האהבה, יש כאלה שמסתכלים על הסיפורים בגמרא ואומרים, "Oh, ברוך השם, איזה כיף שיש התערבות בתוך עם ישראל, ויש נישואים בתוך עם ישראל, ויש לקיחת אישה ולקיחת בעל בט"ו באב, ברוך השם, יוצאים בשילה, ברוך השם, דברים מקסימים. כן, אנחנו נהיה פה היום בערב ממש בנושא הזה. ממש ממש בנושא הזה, אנחנו ראינו שישבו גם רב שמואל אליהו ועוד רבנים אחרים לפני כמה שבועות במכון לב, לפני שבוע, נכון? לפני שבוע. ישבו במכון לב עם מספר שהוא מזעזע, פשוט מספר מזעזע של 50 אלף רווקים ורווקות, בין הגילאים 25 לגיל 40, רק מהציבור הדתי-לאומי הכללי במדינת ישראל. מספר שהוא, אתה שואל את עצמך, 50 אלף, זה 50 אלף, אולי קצת פחות, אבות ואימהות, שיום יום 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 מתפללים, רווקים רווקות שמתפללים עד אינסוף, 40 יום בכותל, וברוך השם עושים המון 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 המון, למען זה שהם רוצים להקים בית נאמן בישראל. ואנחנו היום נהיה בפוקוס ממש על העניין הזה. ממש על העניין הזה. עכשיו, יכול להיות שחלקכם כמוני. בסדר? אני עד לפני כמה שנים חייב להגיד את האמת. אבי ברמן פה מתוודא שעד לפני כמה שנים אני אמרתי לעצמי, תקשיב, אבי, ניסית פעם, פעמיים, התקשרו אליך אחרי זה, אמרו, שמה אבי, בחיית, לא העסק שלך. היה כל כך גרוע, אין שום קשר בין שני אנשים שרצת לעשות ביחד, תעשה לי טובה, תתרחק מהדבר הזה, אל תנסה לעשות שידוחים, כי אתה, איך אומרים, אתה לא מתאים. והרבה מאוד שנים אני נזהרתי, לא נגעתי בזה, לא נגעתי בשידוחים, וכל פעם שהייתי חושב על איזשהו רעיון, רק נזכרתי בתגובה שקיבלתי, מאותם אנשים ששידחתי, ניסיתי לשדך ביניהם, ואמרתי, אוקיי, אבי, אתה תתמקד ב-OU, בנוער בסיכון, בקשרות, בקליטת עלייה, בדברים שאתה עושה. עזוב, תשאיר את האתגר הזה של שידוחים לטובים ממך שיודעים לשדך, ואתה תעסוק במה שאתה יודע. ואני חייב להגיד לכם משהו, שאני בראש השנה האחרון ישבתי עם אשתי, ושאלתי אותה, אשתי היקרה והנפלאה והמקסימה, מה אנחנו יכולים לקבל עצמנו בראש השנה זה שנעשה לעשות משהו למען הרווקים והרווקות, ופתחנו בינינו, אני ואשתי, קבוצת וואטסאפ, בנים שצריכים זיווג ובנות שצריכות זיווג, שתי קבוצות וואטסאפ. וכל פעם שאנחנו פוגשים מישהי או פוגשים מישהו שצריכים, אנחנו מוסיפים את השם שלהם לקבוצה הזאת. וברוך השם, אני עוד לא יכול להגיד שמות, אבל מחר בעזרת השם, זוג ראשון מתארס. זוג ראשון מתארס. אז לא אומר שמות, אני מאחל למזל טוב, אני מקווה שהם שומעים את זה, ובעזרת השם אנחנו נהיה בוורט כבר מחר. אבל כן, מה אני אגיד לכם? אם תרצו, אין זו אגדה. אני חושב שהיה לי מה ללמוד, היה לי מה להשתפשף, היה לי מה לנסות להבין איפה טעיתי, אבל הכי חשוב לבקש סייעתא דשמיא מהקדוש ברוך הוא, ולהעיז, להעיז, לא לפחד. גם אמרו לך איזשהו משפט, שמה, לא הלך, אתה אבי, תתרחק מזה, אל תקשיב להם, אל תקשיב להם, פשוט תגיד, יאללה, אני הולך על זה, מכיוון שזה הדבר הנכון לעשות,
ואנחנו נהיה פה עוד רגע עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו, רבה הראשי של העיר צפת, שתמיד איתנו פה באולפן, בשידור, ואנחנו נהיה פה היום עם עוד יהודי יקר, בשם אלי ניניו. אלי ניניו, אני חייב להגיד, יש לו ייחוס, בסדר? יש לו ייחוס ענק, כי הקלה שלו היא רכזת חינוכית במרכזי הנוער של האויו, קוראים לה רחלי ניניו, מדהימה. ואנחנו הזמנו את אלי ניניו לפה הערב, כדי לדבר איתנו דווקא נושא של שידוכים, כי הוא גם ייסד וגם מנהל את שגרירים בלב. אני חושב שהפגישה הזאת עם הרב שמואל אליהו והרבנים הקדושים הנפלאים האחרים היה אצלכם מכון לב. שגרירים בלב זה חלק ממכון לב, אני צודק? כמעט, הוקם שם חלק. זה הוקם במכון לב, אבל כבר היום זה גוף, זה עמותה עצמאית, מאז שזה מאוד מאוד גדל. החלטנו להקים עמותה נפרדת שעוסקת רק בנושא של שידוכים. היום פרט למכון לב שהקים את זה ויש לו זכויות רבות על ההקמה, הצטרפו הרבה מאוד גופים. אוניברסיטת בר אילן, הרבה ישיבות הסדר, ישיבת הכותל, ישיבת מעלות, רשימה ארוכה מאוד. אפילו ה-OU. אפילו ה-OU, בהחלט. אפילו ה-OU, תרגם את ההקעה. ומזרחי עולמי, ובאמת המון המון גופים, אנחנו מנסים להיות, לייצג, רוצים להיות נציגים של כל גווני הציונות הדתית, אנחנו אומרים מדתל"ש ועד... אני יודע, הרמור, מרכז, אתה תבחר את הסקאלה. אנחנו מקבלים את כולם בשמחה רבה ובחיבוק גדול. וזה עובד, מכיוון שאני מקבל ממך וואטסאפ לפחות פעם בשבוע. לפחות פעם בשבוע. היום בסטטיסטיקה, כל 3 ימים יש לנו שידוך, ברוך השם. ברוך השם, אם אני אסתכל בקבוצה, בוואטסאפ, מאלי ניניו, הנה, אני בשנייה הזאת פותח. כן, אז לא שלחתי לך אתמול, היה עוד שידוך, ברוך השם. קיבלתי ביום שלישי את מספר 94. אז היה 95 אתמול, ברוך השם. הורדת אותי מרשימה, אה? לא יומן, לא יומן. לא הספקתי לשלוח. טוב. אבל בואו קודם כל נגיד ערב טוב למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראשי לעיר צפת. שלום כבוד הרב. שלום. מה שלום כבוד הרב? אני שומע סיפורים כאלה, אני שמח. מקבל ביטחון, עוצמה, עם ישראל חי, מתחזק, אני שומע עוד הרבה יוזמות כאלה להרבות קדושה וטהרה בישראל, להרבות, לגנוס את ירושלים. צריך לזכור כל דבר כזה באמת ירושלים. אמן. הרב, קצת קשה לשמוע את הרב, הרב יכול רק לשפר טלפון ומיקום, זה מעולה. כן. שכוח. הרב... יש הרבה יוזמות כאלה שמטרתם לבנות את ירושלים. מה זאת אומרת לבנות ירושלים? יש שידוכים כאלה בכל הארץ, הרב. כל שידוך כזה בונה את ירושלים. כל שידוך כזה מביא שמחה. אחת מחובות ירושלים. בטח. אתה אומר 95 שידוכים, אתה יודע כמה שמחות זה? זה כל יום שמחה. זה כל יום במקום לקום עצוב, זה לקום שמח. זה כל יום במקום לחיות חיים של פחות קדושה, לחיות עם קידושים, עם חיים של מלא קדושה. למרות שיש התמודדויות, אבל זה אוסף את הקדושה בעולם, בנית הגאולה. לא לאחד, זה דורות. אנשים אפילו לא חושבים על זה. אבל שידוך זה ברכה להם, זה ברכה לדור הבא כבר, אתה כבר בעבר, אתה בנה דורות של קדושה. זה כל כך טוב בעולם זה עושה. ממש נפלא. אז ללא ספק יוזמות ברוכות מאוד. מאוד. לפני כמה זמן מישהו שלח לי אפליקציה לשידוכים אוטומטית. המתמטה זה מזכיר לי את המטרוניתה. אני אומר לי, זה עובד יותר טוב במטרוניתה. חשבתי לו, איך? שולחים, אדם צריך לשלוח איזה מספר טלפון. נו. וזה בוט חוזר אליו, שאלות פה 95 שאלות. הרבה שאלות. אחד כנגד כל שידוך ששגרים בלב עשה. כן. בדיוק. נו. והבוט הזה אוטומטי, עושה ככה תחשיב זה, ואומר לו, בשבילך מתאימה פלונית. הם כבר הגיעו לכמה עשרות שידוכים, תוך שנה. שלא יורן. עובד, גם הטכנולוגיה מתגייסת. הרב, הבעיה בבוד זה שאנחנו רוצים להכניס פה אנשים, אנחנו לא רוצים להכניס פה מחשבים.
לא, זה אנשים, זה משדך איש ואישה בסוף. משדך וחשוב. לא, ומי השדכן, הבוט? לא, המשדכן זה האדם שתכנן את ה... שתכנן את החפה כל פעם, משכלל את השאלות המדויקות, כדי להסיין לבן אדם מה הוא רוצה. הבנתי. טוב? זאת השאלות, האדם להסיין את עצמו. הרי הרבה פעמים אנשים לא מתחתנים, לא בגלל שלא מוצאים את החצי השני, בגלל שלא מוצאים את החצי הראשון. השאלות מדייקות הבן אדם עצמו. בדיוק. אני לא משהו שבאים שאולים מחפשים ולא מוצאים את הקלה. אני אומר, תגיד לי, אתה יודע מה אתה רוצה לחיים? מה היעד שלך? אתה רוצה לגור בארץ או בחוץ לארץ? או את שליח של סוכנות בקנדה? או שליח של להיות נער גבעות? או להיות שליח בתל אביב? או להיות איש עסקים ובחיפה? מה אתה רוצה לחיים? כן, אבל אשתי הייתה יודעת שאני רוצה להיות שליח בוונקובר קנדה לפני שהתחתנו, היא לא הייתה מתחתנת איתי הרב. אבל יש לנו פה את אלי ניניו שבאמת הקים, ייסד ומנהל את שגרירים בלב. אלי, בוא תסביר לנו איך זה עובד. אנחנו שומעים, הנה בוט, וכל אחד מגיע עם השליש גן עדן וישפה, מה הייחודיות שלכם? ואני חושב שכמו כל דבר בחיים, אתה מגיע עם הרבה זוויות, בסוף נגלה לכל עם ישראל. אז מה הזווית המיוחדת שלכם? אז ערב טוב, נגיד את שמם של החבר'ה שבנו את הבוט, זה נקרא אלגו, זה מיזם מקסים, מצוין, ואנחנו מאוד תומכים בו, אנחנו משלימים. כולנו מנסים לעשות את אותו דבר, כל אחד בדרך שלו, ולכל רווק יש דרך אחרת שמתאימה לו, ואנחנו מצוין, ואנחנו 100% עם זה. בכל מקרה, ההגשה שלנו היא שכל אדם, כולנו מכירים רווקים מסביבנו, ואנחנו רוצים לעזור להם. ואנחנו בנינו פלטפורמה מחשבית מאוד מתוחכמת, עם אלגוריתם גם מתוחכם בהחלט. וכל אחד מתבקש, כל אחד כזה אנחנו קוראים לו שגריר, והוא מכניס את החברים שלו, את החברים הרווקים שלו. כמובן בהסכמת אותו רווק. והמחשב מתחיל לעבוד, והמחשב מוצא התאמות בתוך המאגר. יש לנו מאגר שכבר מעל 7,000 רווקים, ויש לנו כבר שגרירים כאלה, יותר מ-1,200, שכולם מתנדבים. כל העסק הזה בנוי להתנדבות, הכל פה לשם שמיים, והמערכת בנויה גם על, יובד גם על הטלפון, כן, כמובן, סמארטפון, והכל עובד באופן מאוד אינטואיטיבי, מאוד פשוט, כל אחד יכול להתגבר על הטכנולוגיה פה, ואתה מקבל, ברגע שאתה מכניס בחור או בחורה שאתה מכיר, רק אנשים שאתה מכיר, וזה הרעיון, שאתה מכיר מישהו ואתה יודע מה להתאים לו. אבל עד כמה אני צריך להכיר אותו? אתה צריך להכיר אותו טוב, משום שאנחנו חלק מהעניין, אנחנו לא רוצים... זה ממש צריך להיות חבר, זה לא יכול להיות סתם מי שפגשתי פעם אחת. חבר אמיתי... וגם אם אתה לא מכיר אותו מספיק, אנחנו דורשים ממך, מבקשים ממך לרעיין אותו, לשבת איתו, להבין אותו, להבין את הצרכים שלו. משום שחלק מהסיפור זה שרווקים... או שלה. או שלה, כמובן. חלק מהסיפור זה שאנחנו לא רוצים לעשות דייטים עקרים, דייטים מיותרים, זה אחד מהנושאים הכי כואבים לרווקים, שהם הולכים לדייטים שלא קורה בהם כלום, ואנחנו רוצים למנוע את זה. בכל מקרה, ברגע שאתה מכניס בחור או בחורה, אתה מתפלא ואתה מוצף בהצעות של שגרירים אחרים שמכירים את בני הזוג, ואומרים, תקשיב, יש לי מישהו בדיוק ממש מתאים, ממש ממש מתאים, וזה גורם להמון המון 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 הצעות, ואתה מסנן והצד השני מסנן, והם באמת מביאים לבחור או לבחורה משהו שמתאים להם. יש לנו פרט לכמעט 100 חתונות שעשינו בשנה וקצת שאנחנו עובדים, יש לנו יותר מ-900, כמעט 900, 890 ומשהו, שידוכים שאנחנו קוראים להם סגולה. זה אנשים שהתחתנו, דרך שהם רשומים במיזם, אבל לא אנחנו הכרנו להם, אלא הכיר להם מישהו אחר. זאת אומרת, הם נכנסו לתהליך, אנחנו מאמינים שתהליך של נישואים זה תהליך חשוב, וצריך להיכנס וללמוד אותו ולקבל הכשרה טובה. אנחנו גם מעבירים הכשרות למי שנכנס למאגר. יש כל שבוע, כל שבועיים, יש זום, עם... לא הבנתי, לרווקים או למשדכים? גם למשדכים וגם לרווקים. הרווקים מקבלים כל מיני הכשרות, מה עושים בדייט, איך מתלבשים לדייט, מה מדברים, מה לא מדברים, אם לא מצליח לך
למה לא הצליח לך? בוא נחשוב ביחד. היום שלעבור פסיכומטרי, אנשים עושים קורס הכנה. אנחנו מאמינים ש... קורס הכנה. שנה הכנה. שנה הכנה, אוקיי. אצלנו אנחנו מאמינים שלהיכנס לתהליך של חתונה, צריך להתכונן, ללמוד ולהחליט שרוצים להיכנס. כל אנחנו, הכל הוא בחינם, הכל זה לשם שמיים. אנחנו מבקשים שמי שמתחתן יעביר 1,500 שקלים, זה הכל. למי ששידך אותו, לא אלינו, לחבר שלו שעשה לו את זה, הכרת הטוב, זה המינימום. וכל חתונה אנחנו שמחים, צוהלים ורוקדים. מדהים. אבי. כן, הרב. אתה לא, אני מרגיש שאני, הלב שלי מתרחב כל מילה שהוא אומר, הלב שלי ככה... גם הלב שלנו מתרחב. אתמול היה 94 FM פה, אתמול היה שידוך ה-94 שלנו, ובאמת היינו בישיבת הנהלה שהתקשרתם, ופשוט צהלנו, כולם, חברי הנהלה, 94 פעמים, וכל פעם מתרגשים מחדש, משום שכמו שהרב אמר, כל אחד שמתחתן זה לא רק הוא, זה הוא ויש 94 אלה, ואם זה כפליים לבנות זוג, בלב. ועוד לכל זוג יש הורים, לשתי הצדדים, זה עוד ארבעה, סבים סבתות, אחים, ועוד סבים סבתות, נכון? אז תחשוב כמה מעגלים בלב. פה שמחים, ומה זה עושה לעם ישראל, ברוך השם. הרב, איך אנחנו גורמים לאותם אנשים שמקשיבים לנו עכשיו, איפה היד על ההגה, והם אומרים לעצמם, טוב, אולי אחרי זה נעשה את זה. איך אנחנו דואגים שזה נשאר להם בראש, והם היום בערב, לפני שהם הולכים לישון, דואגים לרשום לעצמם שגרירים בלב, לא יודע, כל ארגון. רבי, עכשיו שהם בדרך באוטו, נו, לעצור בצד? לעצור בצד. במקום בטוח. במקום בטוח. ועם היד שלה בתוך העוף? גם, תוציא את היד מהעוף, תשטוף את היד עכשיו, ועכשיו תוציא נייר ועד. נו, ומה עושים? מספר טלפון. אז אין לנו טלפון, יש לנו, רושמים נורא פשוט, רושמים באינטרנט, שגרירים בלב, יש טופס, בקשה להיות שגריר, אנחנו, זה תהליך מאוד מוסדר ומסודר, יש רעיון, אנחנו רוצים לבדוק באמת שהשגרירים רציניים, כדי להיות שגריר, צריך להיות אדם עם הרבה רצון טוב. זה הכל. וזה... כמה זמן בשבוע צריך להקדיש לזה? 10 דקות ביום, לא יותר. עשר דקות ביום? 10 דקות ביום, שעה בשבוע. 10 דקות ביום. חשוב כל יום, משום שכל יום מקבלים הצעות. אז לענות לצד השני, ברצינות, להתייחס, לקרוא, 10 דקות ביום, זה הכל. וכל אחד, אין אנשים שלא מכירים רווקים מסביבם, ואנחנו גם משקיעים הרבה על, על השגרירים שלנו, אנחנו עושים להם... אדם רווק יכול להיות שגריר? כן, אדם רווק יכול להיות שגריר, שגרירים מצוינים רווקים, כי הם נמצאים בתוך השלולית ומבינים את הבעיה. מבינים את זה. מבינים את זה טוב מכולנו, והם משקיעים... וכל המבקש על חברון אינה תחינה, נכון הרב? בהחלט. אנחנו עושים גם השתלמויות לשגרירים, מלמדים אותם איך לעזור ואיך לסייע, ואיך לא ללחוץ, ואיך לא לשפוט את הרווק וכו' וכו'. אנחנו משקיעים הרבה מאוד מאמץ. יש לנו גם פסיכולוגים ועובדים סוציאליים ורבנים, שאם אנחנו מזהים משודחים שיש להם בעיה, בעיה חוזרת, זאת אומרת בחור שיוצא תמיד לדייט אחד ולא קורה כלום, אנחנו מזהים אותם דרך המחשב, המחשב הוא נותן לנו המון המון כלים, ואנחנו... לכן המזל שזה התחיל מכון לב, אה? נכון, נכון, בהחלט. ואנחנו מפנים אותם לטיפול, ועושים הרבה דברים מסביב כדי לתמוך גם במשודחים וגם בשגרירים. אז אני קורא לכולם באמת להצטרף, כולנו נשמח לקבל אתכם. מדהים. שגרירים בלב. שגרירים בלב, כנסו, כנסו. בסדר, אנחנו נגיד תודה לאלי ניניו. תודה רבה לכם. אני יודע שאתם עסוקים, אתמול בשעה הזאת הייתם באמצע ישיבת הנהלה, אז היום בערב היית בעצם אמור להיות בתוך משהו אחר, אז אנחנו מודים לך שלקחתם מזמנך והגעת. אני רוצה לנצל את ההזדמנות להודות לכם, ולהודות לכל המתנדבים המקסימים שלנו, מעל 1,200, כולם עובדים בהתנדבות, ולהודות לרב רימון שהוא מלווה אותנו ותומך בנו ודוחף חזק את המיזם הזה ועוד המון המון אנשים טובים. ראש הבית מדרש במכון לב, נכון. ורב של גוש עציון. נכון, ועוד הרבה אנשים טובים שעוזרים מאחורי הקלעים וכולם ברוכים יהיו. מדהים. תודה רבה לך אלי ניניו, מייסד ומנהל של שגרירים בלב, ממש יוזמה מדהימה, ואנחנו נהיה פה עוד רגע עם עוד יהודי מקסים. עוד יהודי מקסים, פשוט, פשוט כיף לראות את צוריאל גביזון שמגיע לפה עם פרויקט יפה שאנחנו נשמע עליו עוד רגע, אבל קודם כל אנחנו נגיד למורנו ורבנו שאנחנו רוצים חיזוק, אנחנו רוצים לדעת
שאדם שמקבל לעצמו את העשר דקות האלה ביום, הרב, איך הקדוש ברוך הוא רואה את הדברים האלה? הרבה מדברים על גאולה ומשיח וכו'. צריך לדעת שגאולה ומשיח זה לא רק תפילה וריקודים, זה מנסים. וזה המעשה נדרש מאיתנו ברגע זה. ממש, כמו שאמרת, אנחנו נוציא את היד מהסיר, ממש, זה מצווה הבא לידך, אל תחמיצה לנו. שמעת קטע רעיון כזה מדהים, שמעת שזה עובד, שמעת שזה מצליח. אל תגיד, הוא כבר יצא עם 100 בנות, הוא כבר לא רוצה יותר, הוא כבר מיואש, היא כבר מיואשת, מה, כבר בגיל שלי, בגיל שלה כבר לא יהיו ילדים, קודם כל ילדים יהיו. עזרת השם. כן, אני מכיר זוגות התחתנו בגיל מאוד מבוגר, מעל 50. ועזרת מכון פועה יש להם ילדים, מתוקים. יש. אני אמר לך, יש, אני פגשתי אנשים שהיו מיושים, ואני עשיתי מה שאבא לימד אותי, זאת להם אומץ ואמונה וביטחון ותקווה, ורק הם ככה טיפה חייכו וטיפה האמינו, וזכו לשידוך מקסים, וממש, כמו שאתה אומר, עשיתי ברר שהיה שווה. וממש אני אמר לך, יש שאני מכיר היום הרבה מאוד אנשים שהם מאמנים, שזה דבר נפלא, זה דבר נפלא. אנשים שהם יודעים לזהות, זה כישרון מתנה מאלוהים, יודעים לזהות איפה החסמים, והם פוגשים רווקים ורווקות, והם יודעים לשחרר להם את המנעול, שזה פשוט עושה להם מסגר נפשי. זה מדהים לראות, זה מדהים לראות את האנשים המתוקים האלה. וכל אחד שידע, זה מצווה, הגמרא קורא לזה מצווה רבה. הגמרא אומרת חתונה, זה מצווה רבה, זה מצווה גדולה. ושהקדוש ברוך הוא עסוק בזה זיווג זיווגים. בוודאי, בוודאי, בוודאי. בוודאי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הכוח השיתף אותנו, עשה אותנו שותפים, אדם זה ממש מצווה ענקית. לכן אני חושב שהפרויקטים האלה הם כל אחד, כל היוזמות האלה, להצטרף אליהם זה מצווה הבאה לידך, אל תחמיצה לנו, צריכים אותך, צריכים אותך. זה לא יכול לעשות בלעדינו. לא, בדיוק, זה לא יכול לעשות בלעדיכם. אז עכשיו, ממש, שאתם שומעים, אני הבנתי מה-TGI, שברוך השם יש לנו עשרות אלפי מאזינים. לא רוצה לשים עין הרע, אבל ברוך השם יש עשרות אלפי מאזינים לתוכנית הזאת. בסדר? פלוס כל מה שיוצא עם התפוצות הנאטו של הרב שמואל. בסדר? אבל אם כל אחד יקבל עצמו לעשות שני שידוכים, בסדר? עזוב, שידוך אחד, כי אם יש לנו עשרות אלפי מאזינים, אז יש 50 אלף רווקים, זה אומר 25 אלף זוגות, יאללה. זה בידיים שלנו, אבל בשביל זה צריך שכל אחד יירתם לזה. אבל אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לצוריאל גביזון. ערב טוב. לפני 24 שעות אתה לא היית כזה נינוח. לגמרי לא. אני דיברתי עם הרב בדיוק כשהוא יצא עם, אני לא מבין למה הוא לא עונה לי, לא עונה לי, אחרי זה אני מבין שהוא היה במקום מאוד מיוחד. בוא תספר לנו צוריאל איפה הרב שמואל היה אתמול, ומה אתה עשית ולמה היום אתה יותר נינוח מאתמול. טוב, אז אתמול ערכנו לראשונה. מי זה ערכנו? פרויקט 252 בשיתוף עוד גופים, מכון פועה, ערוץ 7 ועוד. פעם ראשונה שעשינו כנס מאוד מאוד גדול, בעצם לא כנס, זה יום שלם של סדנאות ומעגלי היכרויות ושיעורים והרצאות ובאמת המון המון אירועים ביום אחד. בבנייני האומה. בבנייני האומה התקבצו 1,500 מחפשי זוגיות. אנשים הגיעו או לפריימרי של הליכוד, או ל-252. מה שנקרא כל אחד והבחירות שלו. כן. ואנחנו החלטנו לבחור בנצח, ולעשות את הכנס הזה, באמת ממש סמוך ונראה לטו באב. וזה פשוט היה מרגש לראות... כמה אנשים הגיעו? הגיעו 1,500 פנויים ופנויות, אגב, מכל הגילאים. הפתיע שגם כמות גדולה של גברים הגיעו, שזה לצערנו כבר הפתעה, אבל באמת היו בסביבות 40% בנים ו-60% בנות. גם הגברים רוצים להתחתן, הם אולי קצת יותר מתביישים, אבל הם רוצים להתחתן. כן, אבל הם לוקחים את הדברים קצת יותר בנחת, ונשים יותר לחוצות מטבע הדברים, ובאמת... שזה טעות. נכון. הרב צריך להלחיץ את הבנים לפי מה שאני שומע פה.
והשיא של הכנס זה בעצם היה האירוע המרכזי אתמול בלילה, שפשוט הרב הגיע, ריגש אותנו מאוד עם הסיפורים על הרב אליהו, שאגב, גם לי יש סיפור אישי על השידוך שלי עם הרב אליהו, אולי אני אספר אותו. מה זה אולי? חובה? טוב, אני אספר אותו. כתוב באחד הספרים? לא, לא, אני חושב שלא. הרב, יש פה תקלה, חבל הזמן. טוב, אני אספר אותו. יאללה, עכשיו. אני זוכר שבשנה האחרונה שהרב קיבל קהל בפורים, הגעתי לבית כנסת לקבל ברכה, היה אפשרות ככה להגיע לרב והתור. לרב מרדכי אליהו. לרב מרדכי אליהו, כמובן, זכר צדיק לברכה. והגעתי אל הרב, וביקשתי, הייתי בחור צעיר בישיבה, וביקשתי שתי ברכות, ביקשתי הצלחה בלימוד תורה, והרב בירך אותי ויחל לי הרבה, וביקשתי ברכה לזיווג אגון, והרב לא התייחס לברכה. וככה דחקו בי בתור, וקמתי והלכתי, ולא ידעתי מה זה הייתה השתיקה הזאת. ומאז הרב חלה וכולי, עד שהרב נפטר, ופשוט זה הייתה לי חידה מאוד גדולה, למה הרב שתק שביקשתי ברכה על זיווג. ושנים, שנים הלכתי עם השאלה הזאת, וראיתי שבדייטים זה באמת לא הולך, ואני ככה מתברבר ועוד בת ועוד בת, ובאמת יצאתי עם מאות. ובאיזשהו שלב, באמת בפורים אחד, החלטתי להגיע לבית של הרבנית, גם הרב שמואל אליהו וגם הרב יוסף אליהו היו שם, ונכנסתי וסיפרתי להם את הסיפור הזה, וביקשתי לדעת למה אני מתעכב. זה היה משהו כמו שש שנים, משהו כזה אחרי הסיפור, והרב שמואל אליהו אמר לי, כנראה שאז זה לא היה הזמן, אבל עכשיו זה יהיה הזמן. והם הלכו והביאו לי חופן של סוכרות, אמרו לי, את זה תזרוק בירוסין שלך. ומאוד התרגשתי, ובאמת שבועיים אחר כך הכרתי את אשתי, והתארסנו אחרי חודשיים. וכמובן... אני חומרת. כן. ואחר כך שעשינו את החישוב, וראינו באמת, אשתי קטנה ממני בשש שנים, וכשביקשתי את הברכה הייתי בן 20, היא סך הכל הייתה בת 14, אז אמרתי באמת, אז זה לא היה הזמן. הייתי צריך קצת להסתובב בעולם עד שהיא תגדל. קצת לא חוקי. בדיוק, ואז הגיע הזמן, וברוך השם התארסנו, והתחתנו, ואנחנו מאושרים, וכל הפרויקט הזה, שאנחנו עושים בפרויקט 252, זה באמת מהסיפור האישי שלי, של הקושי, אני מודע. מה זה 252? 252 זה מספר הבנות שנפגשתי איתם עד שהתחתנתי. וואו. 252 בנות. והחלטתי, לא, אמרתי, אני כנראה, זה שהקדוש ברוך הוא ככה סובב אותי, זה לא סתם, זה לא לחינם, אני צריך לעשות עם זה משהו. והחלטנו לפני שנתיים להקים גבי דניאל, השותף שלי ואני, את הפרויקט הזה, גם הוא עבר המון עד שהוא התחתן, והקמנו, והיום יש אלפי מנויים לדבר הזה, וברוך השם 208 חתונות, שכבר, שכתבו לנו שזה בזכות ההדרכות של הפרויקט, 208 חתונות, כשהאחרונה שכתבה לנו השבוע, זה אישה בת 60, שהתחתנה עם רווק בן 60, ושניהם מהפרויקט, הם כתבו לנו שהפרויקט עזר להם להתחתן. וואו. אז זה באמת כאילו, אנחנו, זה פרויקט חיים, הדבר הזה. זה עיסוק הפול טיים שלך. זה לא הפול טיים, יש לי חברה שאנחנו עוסקים בזה, בהרבה דברים, אבל זה הבייבי שלי לגמרי, אני על זה. אבל זה באמת מרגש, ואנחנו אתמול הרגשנו את כל העוצמה, תבין, להגיע לכנס כזה, של פנויים ופנויות, וכמה אומץ, כמה להתגבר על בושה, צריך לקום ולהתעורר בבוקר ולהגיד, טוב, אני הולך לכנס הזה. ואנשים באמת גיבורים, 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 אני אומר, זה החיילים של הדור שלנו, חיילים בלי מדים, זה אנשים שהם במלחמה, לפעמים של עשרות שנים, בלי רגע אחד של הפסקת אש, ועד שהם מנצחים ומתחתנים, ועם ישראל צריך להצדיע להם ולהגיד, אנחנו מאחוריכם. לגמרי. אתם
העתיד של עם ישראל, ואנחנו נותנים לכם את כל הכוח והפידבק להמשיך במלחמה הזאת עד שאתם מנצחים, כי אתם העתיד שלנו. וואו. הרב שמואל, אולי תגיד לכולנו, לכל המאזינים שלנו, מה הרב אמר שם אתמול שצוריאל יצא כל כך מרומם יחד עם עוד 1,500 איש? תשמע, כשאתה עומד מול 1,500 איש, אתה... צדיקים וצדיקות. צדיקים וצדיקות, כל כך הרבה השתדלויות הם עשו. אנחנו יודעים שההשתדלות זה פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט, וצריך שהקדוש ברוך הוא יפתח פתח כפיתחו של עולם. אז אמרתי ש-1500 צריך את אבא. פעלתי שאבא יבוא איתי. וסיפרתי סיפורים על אבא. וביקשתי שיתפלל בשמיים, גדולים צדיקים. שיתפלל בשמיים של כל הבנים והבנות של הקדוש ברוך הוא, שיתאספו שם לעולם. ואמרתי להם, בואו נעשה תפילה משותפת. כשכולם מתפללים ביחד, אחד על השני, זה פותח הרבה שערי שמיים. והייתה תפילה משותפת, וזה היה נתן מאוד מאוד מרומם לראות כל אחד שיודע, כמו שאתה אומר, יודע מה זה, מכיר את הכאב. במקום להתפלל לעצמו, להתפלל לחברו. אז כולנו יודעים מה קורה. תפילה להתפלל לחברו זה פתח הרבה שערים. וואו. זה היה מאוד מרומם, מאוד מרומם. סיפרתי להם שני סיפורים. אחד אישי, שפעם פעם הרב אמר לי, אשתי, אבא, שברך אותה השנה בשלוש חתונות. היא אמרה לו, שלוש חתונות, אף אחד מהילדים שלי עוד לא היה... נשוי. כן, גם לא היה איזה... לא היה... לא יצא עם אישי. אמרנו, השנה שלוש חתונות. אוקיי. אני לא מדבר על הבעיה הכלכלית של שלוש חתונות, אבל שלוש חתונות זה סיפור. וככה, אז אמרתי לי את הברכה שאנחנו קיבלנו, אנחנו מעבירים לכם. יש מה שהרב ירח, אנחנו מעבירים לכם את הברכה. ואני פגשתי עוד מישהו, זה בחתונה של הבת שלי, של רחלי, אז התארחנו במירון. ובעלת הדירה שהרב היה שם בשבת, הוא מוצא שבת פונה עליי ואמרה לי, תקשיב, יש לי שלוש בנות שלא התחתנו, בני, אני לא זוכר. אז אמרתי, נבקש מהרב שיברך. אז הרב בירך אותה, שלוש חתונות השנה. אחרי כמה שנים פגשתי עם מישהו מבני המשפחה, הוא סיפר לי, שככה היה באמת. אז צריך את הברכה הזו שיכולו לכל הרווקים והרווקות. בדיוק. הקדוש ברוך הוא לא חסר לו, יש לו את האפשרויות. אנחנו צריכים לפתוח את הכלים, לעשות את ההכנה הנכונה, וזהו, זה מה שהיה שם, מבחינתי. הסיפור פה, סיפור שם, זה דבר תורה. הרב לא יכול להגיד בלי דבר תורה. ברור. אבל... הרב, אני... רואה את הרווקים והרווקות בעיניים שלי, אני עוצם עיניים ברגע זה, אני מסתכל בענייני האומה ואני רואה חדר מלא בצדיקים וצדיקות שרוצים להקים בית נאמן. ואני אומר שעל ה-1,500 האלה שנמצאים שם, יש עוד 48,500 רווקים ורווקות בציבור הדתי-לאומי במדינת ישראל. אני לא מדבר על שאר הציבורים, אבל בוא נתמקד קודם כל בציבור הזה. בין גיל 25 ל-40. ואני מערב, איך אנחנו, א', נותנים להם את העוצמות, וב', אין איך אנחנו, כמו שאמרנו קודם, לאותה אישה שהיד שלה כרגע בעוף, או הבעל שכרגע מכין הוגה, או הבעל שבאמצע נהיגה, או האישה שבאמצע הקניות, איך אנחנו מסבירים להם שבלעדיהם אנחנו לא נצליח להתגבר על האתגר הזה, ושכל אחד חייב להוציא את היד שלו עכשיו מהעוף, ו... לעשות מעשה. שוב, אני סיפרתי פה בתחילת התוכנית לפני שהרב עלה, שבראש השנה האחרון אני ואשתי קיבלנו על עצמנו לקחת שידוכים בצורה רצינית יותר, אחרי אין סוף כישלונות שהיו לי. ופתחנו שתי קבוצות וואטסאפ, אני ואשתי, בנים שצריכים להתחתן ובנות שצריכות להתחתן, וכל פעם שאנחנו פוגשים רווק או רווקה, אנחנו מוסיפים את השם שלהם לרשימה הזאת, ואז אנחנו יושבים בינינו, מנסים, ובעזרת השם מחר, הזוג הראשון מתארס. וואו. ברוך השם.
זכות ענקית, ברוך השם, הסבכה שלהם, אני מרגיש אותה בתוך הלב, זאת השם, מחר מראת המכפלה. ולכן אני יודע שאחרי שאמרו לי 200 פעם, ניסיתי לעשות שידוך פה, ניסיתי לעשות שידוך שם, כל פעם התקשרו אליי, אבי תקשיב, בואי נראה, מה חשבת? כאילו תקשיב, אתה מה זה לא בעסק הזה? אתה גרוע בזה, אל תתעסק עם זה. וגם אני ישבתי וניסיתי לחרוש ודיברתי עם אנשים ואמרתי, אוקיי, אני רוצה להתעסק, אני מבין שיש פה אתגר, נכון? שאני באו-יוב מתעסק עם ברוך השם, נוער בסיכון וקליטת עלייה ודברים חשובים. אבל יש פה עוד אתגר לעם ישראל. זה שאתה נמצא בתוך חיל אחד, לא אומר שאתה לא יכול לעזור בחיל אחר. וקיבלתי לעצמי, ואני חייב להגיד לכם שהרגשה, לדעת שיש זוג שעומד להתארס מחר, בזכות השינוי סוויץ' אצלי, הוא הרגשה מדהימה. גן עדן קוראים לזה. פשוט, ממש. ולא שליש גן עדן, זה ממש הרגשה של גן עדן אהב. ועזרת השם יהיו עוד הרבה, כי קיבלנו על עצמנו על זה. אבל הרב, איך אנחנו משכנעים את כל המאזינים שלנו לקבל לעצמם? יש לצוריאל פה לבדך, בוא נשמע אותו. על הצוריאל. טוב, האמת שזו שאלה טובה. אני כל הזמן, אני חי את התחום הזה. ואני אומר שקודם כל, לא לשפוט. מאוד חשוב להסתכל בעיניים הנכונות על הרווקים והרווקות. לא להסתכל עליהם כאיזה כישלונות או בררנים. או אנשים שהם יש להם בעיה, הפוך, תנו להם את הגב, תגידו להם אם אתם צריכים משהו, אני רוצה לדאוג לכם, אני רוצה שתתחתנו, תראו להם שאתם, אני תמיד אומר, כמו למילואים ניקים יש את בהצדעה, אז עם ישראל זה בהצדעה של הרווקים, אנחנו צריכים לתת להם את כל התמיכה ואת כל הכתף, הורים, אל תשפטו את הילדים שלכם, הם עושים כל כך הרבה כדי להתחתן, תהיו הגב שלהם, תהיו אלה שכאילו אומרים להם, לא נורא, אז פעם הבאה, ובעזרת השם, לא לשפוט אותם, לא להגיד להם, נו, תפסיק להיות בררנט, הם לא, זה לא יקדם אותם. אז קודם כל, מה שהכי חשוב, זה באמת התמיכה הציבורית והכללית, לראות אותם כחוד החנית ואנשים שנלחמים, ובעזרת השם מנצחים. ברגע שבן אדם מרגיש שהוא לא חריג, שהוא לא איזה בעייתי, שאין לו איזה משהו. כולנו היינו רווקים, כולנו יודעים מה זה, כל אחד בקצב שלו, ולתת להם את הגיבוי והכוח שזה בסדר, ואנחנו מודעים לקושי שלהם, ואנחנו רוצים באמת לסייע ולא לשפוט אותם, כביכול יש להם איזושהי בעיה. זה אני חושב ההצעה הכי חשובה. מעבר לזה, אני חושב שלא רק להציע הצעות זה שוב, שזה באמת חשוב, אבל גם תמיד להתקשר ולראות שהוא בראש שלנו. לקחת על עצמכם איזה 4-5 שמות שאתם יודעים שאתם מתקשרים אליהם, ולהראות להם שאתם דואגים להם, ומה קורה, ואם אתה צריך עזרה טובה, ועצה טובה, או אם אתה יוצא עם מישהי, ואתם צריכים איזשהו מקום, או לשבת איתנו לארוחת ערב, ולראות. אתם יודעים כמה שזה פותח, אצלי ישבו בבית זוגות, שרק היו צריכים באמת את המרחב הזה של סלון ביתי לראות משפחה מתפקדת, וזה פתח אותם והם התארסו. זה פשוט מדהים איך פשוט נתינת מקום, זה משהו שמאוד מאוד עוזר. נתינת מקום שפה משנה סוויץ'. ממש, כן, לתת להם את המרחב הזה, להראות להם איך משפחה נורמלית, להראות להם, הנה החלום שלכם, כמו, תראו אותנו, אתם יכולים להיות ממש במקום הזה. זה כבר אומר להם, אוקיי, יאללה, אז בוא נתעלה כבר על כל הדברים הקטנים, על כל ההתלבטויות של רגע, היא ככה. בדיוק. יאללה, תתקדמו, תראו את החלום. ובאמת, חשוב באמת לשדך, ולא להתבייש. אני שמעתי על שילוחים הזויים, על כל מיני מחשבות שמי בכלל דמיין שהנהג אוטובוס שהיא בדיוק עלתה על הזה, חשב על הבן של השכנה שלו, וכאילו מה הוא מכיר אותה ומה הוא מכיר אותו, והנה, התחתנו. אנחנו לא יודעים איפה הישוע מגיע, אנחנו, אין לנו מושג. אני תמיד גם חשבתי, קיבלתי המון הצעות מחברים קרובים שהם היו הכי לא קשורים, ודווקא ההצעה הכי, מישהי שבכלל בקושי מכירה אותי, שכנה שכבר לא גרה ביישוב המון זמן, שעבדה בבית ספר עם שהמנהל היה אבא של אשתי, בסוף היא זאת ששיתחה, לא מכירה לא אותי ולא אותה,
אבל הייתה נראה להם שהמשפחות דומות ושידחה בינינו, והנה זה עבד. אנחנו לא יודעים מאיפה הישוע מגיע, אנחנו צריכים להיות ערוכים לה ופתוחים לה, שמכל מקום שהיא מגיעה, אנחנו נקבל אותה בברכה. ואני אומר מפה גם לפנים והפנויות. אבל איך לא התייאשת אחרי 251? 252? לא, לא התייאשת אחרי 251. אז זאת שאלה שהרבה אנשים שואלים. למה הסכמת לצאת ב-252? קודם כל, אין ברירה. אי אפשר להתייאש ולהגיד, טוב, אני אשאר אבק וזהו. אבל ברור שאני עשיתי לעצמי מנגנונים של תמיכה. קודם כל, אחרי כל דייט כושל, אני נכנסתי לאוטו ושמתי שירי חתונה, ונסעתי ככה הביתה, ואני דמיינתי את החתונה שלי. ואני בכלל דמיינתי המון, המון זמן את המשפחה שלי. יש לי את התמונה כאילו של, הנה, זה אני, זאת אשתי, אנחנו מחזיקים את הילד הקטן. כמו התמונה שלך בוואטסאפ. זה התמונה, ממש, כן. ואני זוכר שכשנולד הבן הבכור שלנו, היום שלושה ילדים. היום שלושה בנים, ברוך השם. וכשנולד לנו הבן הבכור והיה לנו פדיון, קיבלנו את האלבום מהפדיון, ואמרתי, אשתי, את רואה את התמונה הזאת? זו התמונה שהחזיקה אותי כל השנים. זאת התמונה. בהחלט. ואני תמיד אומר, גם לפנים הפנויות, כתוב בישעיהו, שבתי מים בססון ממעייני הישוע. אנחנו לפעמים צריכים מים מהישוע שלנו, אנחנו צריכים להלוות. בעזרת השם, כשהישוע תגיע, יהיו שם המון מים, אבל עכשיו אנחנו צמאים, אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים, סך הכל ליטר שתיים, אנחנו מלווים מהעתיד לעכשיו, וזה מה שיחזק אותנו, להגיע עד לנווה מדבר הזה, ששם כבר יהיו לנו שפע של מים. אז תיקחו הלוואה מהעתיד, תדמיינו את עצמכם, נשואים, תדמיינו את עצמכם, את הילדים, את הבית שיהיה לכם, את המשפחה שתקימו, כל הזמן תחזיקו את התמונה הזאת בראש, ותלוו משם את השמחה ואת הישועה לרגעים האלה עכשיו. מדהים. אבל אלה רגעים שאתה בא ואומר, שמה, איזה מנגנון כל אחד בונה? בסדר? כי זה לא פעם ראשונה שאני שומע שאנשים בנו לעצמם איזשהו מנגנון כדי לא להתייאש בסוף כל פעם שזה לא הלך. נכון. נכון? אתה שומע את זה הרבה? נכון, כי אנחנו צריכים להבין שברגע שאתה מתייאש, לפעמים אני נפגשתי עם בנות שהיו כבר מאוד שחוקות, ואני אומר, זה מעגל קסמים. בחורה שמגיעה עם פרצוף תשעה באב לדייט, אז מי רוצה כאילו להתחתן עם מישהי שחיה כל הזמן במין, לפחות מה שהוא עכשיו מרגיש, הוא רואה אותה ככה, אז הוא אומר, מה, היא אישה עצובה, אז אני לא רוצה לחיות עם מישהי עצובה, אז עוד יותר, אז הנה עוד הפעם קשר נחתך, והיא עוד יותר מתברגת במקום שלה. אז לכן אני אומר, אין לנו אופציה אחרת, אנחנו חייבים לפתח תודעה של אופטימיות, תודעה שהנה זה אוטוטו קורה, זה עוד פעם, עוד פעם, אנחנו לא יודעים, מאוד יכול להיות שהישועה תהיה בדייט הבא, ואנחנו תמיד צריכים להיות באושר הזה, ובשמחה ובאופטימיות, וזה נבואה שמגשימה את עצמה, המחשבה היא באמת יוצרת מציאות. תהיו טובים, תהיו בטוב, תהיו באופטימיות, תבואו לפגישות רעננים, אנשים לא אוהבים להיפגש עם אנשים קבועים, תבואו עם ברק בעיניים, תחשבו שבעזרת השם זה הדייט וזה הקשר, וגם אם לא, אז בפעם הבאה, כמו שאנחנו קמים כל בוקר עם כוחות חדשים לעוד יום שלם, אז אוקיי, לוקחים קצת תחנת רענון וממשיכים בדרך, ולא להיפגש קבועים, זה עוד יותר גומר. אני באמת אומר כל הזמן לראות מה מחזק אתכם, מה מעורר אתכם, מה מכניס בכם דלק, תעשו, תשמעו מוזיקה, תרקדו, תעשו כל דבר שבאמת מעורר אתכם ומשמח אתכם, ומשם תבואו לפגישה כמו שצריך. וואו, הרב. כן. אז, אני שומע פה את היסוד של שמחה. איפה כל הסוף על הרשומות? מה זה? טוב, אני מרח שום תעצות האלה עכשיו, אבל באמת, יש מי ש... אנחנו רוצים לעזור אנשים שלא מקשיבים לנו עכשיו, והם רוצים, הם צריכים באמת את העצות האלה. קודם כל, להסמר ולרשום אותם. ואיך מצטופים לחבורה הזו של 252?
זה פשוט מאוד, באינטרנט מחפשים בגוגל פרויקט 252 ומצטרפים אלינו, וכל שבוע יש שיעורים. רגע, מי מצטרף? רק הרווקים והרווקות, כן. או גם שטחנים? לא, גם פנויים ופנויות. פנויים ופנויות. כמו שגרירים בלב, מי שהיה איתנו קודם אלי ניניו, זה היה למי שרוצה לשדך. נכון. ואתם לפנויים ולפנויות. אנחנו לפנויים ולפנויות שוב, מאוד. אנחנו לא עוסקים בהיכרויות ממש, יש מספיק יוזמות של היכרויות, אנחנו עוסקים בהדרכות. יש שליש גן עדן. נכון, יש מספיק גופים, אנחנו זה לא ההתמחות שלנו, ההתמחות שלנו זה לתת את הכוח, לתת את הכלים. מדהים, מדהים. את העקרונות, כדי לצאת למסע הזה באמת עם ארגז כלים שאפשר. אנחנו תמיד אומרים, יש משפט של פלדנקרייס שאומר, להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי, את הקשה לקל ואת הקל לנעים. וזה מה שאנחנו רוצים לעשות. כל אחד, לעשות את הדרך הזאת היא יותר פשוטה ויותר קלה. יש לנו מיילים לפעמים שבן אדם כותב, אני שנים תמיד חתכו אותי על הדייט הראשון, והנה פעם ראשונה הגעתי כבר לדייט שלישי. ואנחנו אומרים, וואו, זו גם התקדמות. יש אנשים שמתארסים בקלות ומצוין, יש אנשים שיותר קשה להם, והתהליך עכשיו אנחנו הולכים לעשות אותו יותר פשוט, אז מצוין באמת, אבל המגוון של ההדרכות והרבנים והמרצים והפסיכולוגים, יש לנו באמת ארסנל של עשרות אנשי מקצוע ומומחים לאימון לחתונה, שנותנים כל שבוע שני שיעורים, ויש מאגר עצום של ספריית הדרכות, שנותנים באמת את המבט הנכון, את מה חשוב. תן לי לשאול אותך, אם יש איזשהו פסיכולוג ששומע אותנו עכשיו ורוצה לעזור. בשמחה, הוא יכול לפנות אלינו. זה בהתנדבות, זה בתשלום. זה בתשלום, תשלום סמלי, גם האנשים שמצטרפים אלינו, שוב יש לנו עלויות לכיסוי, אבל באמת העלות פה היא זניחה לעומת הכמות של העושר והידע והכלים שמקבלים מדי שבוע. הפנסה שלך מהחברה שלך, לא מזה. לא, ממש לא מזה, כן. פה מעשה כספים שלך. ברוך השם, באמת אני אומר, הידע הזה שעד עכשיו, עד לפני שנתיים, לפני שהקמנו את הפרויקט, הוא היה נחלתם של אנשים שהיו הולכים ממש לפסיכולוג, היו משלמים 400 או 500 שקל לשעה, או למאמן לחתונה. זה סכומים מאוד גבוהים שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו, וגם החשיפה ללכת ולהגיד, אוקיי, יאללה, אני צריך משהו, עד שמגיעים לתודעה הזאת, אז לפעמים כבר עוברים הרבה שנים. וחבל, אנחנו אומרים, בואו, תיקחו את הכלים האלה כבר עכשיו, באמת בעלות של כמה עשרות שקלים בחודש, 49, 59 שקל לחודש, ואתם מקבלים את כל הכלים, את כל התובנות, את כל הספריית הדרכות, העיקר שתתחתנו. אנחנו שמחים על כל בן אדם שמבטל את המנוי וכותב לנו, התארסתי, ואנחנו באמת רוקדים משמחה, וברוך השם, אנחנו משהו כמו כל יום יומיים מקבלים מייל כזה של שמח לבטל את המנוי באושר, והנה. איזה יופי. כן, פשוט מרגש. איזה יופי. הרב שמואל, איזה שכר בשמיים של אנשים כמו אלי ניניו וצוריאל גביזון ועוד צדיקים רבים, חיים פלק ואחרים? הרב שמואל? הרב שמואל איתנו? איתכם. איזה שכר בשמיים יש ליהודים קדושים כאלה? אני חושב שזה נאמר, עין לא ראתה אלוהים תגפיך. אתה לא יכול לדמיין דבר כזה. כי כמה שתדמיין, אף פעם לא תגיע לסיפור האמיתי. זה כל כך עצום, לא נתפס. אין לנו בכלל כלים לתפוס את הדבר הזה. לא, זה מין שידוך, זה לא דבר לרגע זה. אתה יוצר משהו לדורות, לדורי דורות. אין לך בכלל כלים להעריך את גודל הברכה. אין כלים. אתה יכול לומר, אתה יכול לנחש, אבל זה לא בכלים שלנו להעריך את גודל הברכה. מדהים. מדהים. צוריאל, תן לנו סיפור אחד שעומד איתך, שאני שואל אותך, תקשיב, מה, אתה קם בבוקר עם חיוך גדול, על איזה זוג אתה חושב שאתה אומר, שמע, זה הדוגמה. וואו, יש כל כך הרבה, אבל אני חושב, השבוע קיבלנו בשורה באמת מדהימה. לפני, בחודש אדר, אנחנו תמיד יוזמים יום צילומים, יוצאים לשקדיות ליד מבוא חורון, השקדיות בסיאן, ואנחנו, יש מלא, אנחנו מגייסים מלא מתנדבים, צלמים ומאפרות, כדי שיגיעו למקום, ואנחנו עושים יום צילומים לרווקים ורווקות, בנות מתאפרות בצורה יפה, צלמים מצלמים אותם תמונות איכותיות שלהם לפרופיל שלהם, לכרטיסיית שידוכים, לוואטסאפ. כן, כי הרבה פעמים זה נופל על הדבר הזה.
לצערנו, ועשינו יום כזה שנה, השנה, ואתמול התבשרנו, משהו שהוא לא יאומן, שאחת הצלמות שהתנדבה לצלם שם, התארסה עם אחד הצלמים שהתנדבו שם, הם נפגשו שם, והם התחתנו. ואני אומר, כשאתה בא לעשות חסד ובא לעשות טוב ולהתנדב, אתה הראשון שמקבל את הישועה. זה לדעתי המסר מכל הסיפור הזה. תעשו טוב, תשדחו אחרים, אתם הראשונים שתקבלו את הסיפור. וואי, איזה סיפור. אפילו מיכאל אנקרמן מחייך פה מאוזן לאוזן. יפה מאוד. ברוך השם, באמת, תעשו טוב, תתנדבו, תחשבו על אחרים. אנחנו יודעים שהמתפלל על חברו נענה תחילה, ואנחנו רואים את זה על אמת, על אמת, עין בעין, פשוט ביום-יום של הפרויקט הזה. אז באמת, אני רוצה מפה לאחל לכל הרווקים, הרווקות, הרבה הרבה הצלחה וכוח בדרך הזאת שאתם עוברים, ואנחנו איתכם, ואתם הגיבורים שלנו, ואנחנו מעריכים אתכם ואוהבים אתכם בשם כל עם ישראל, שבאמת מחכה. אבל אנחנו צריכים חיילים, חיילים. אמר, אני אגיד את המספרים שוב. הרב ביחד, היה ביחד עם הרב אליקים ועוד כמה רבנים במכון לב לפני שבוע, נכון הרב? כן. איזה עוד רבנים היו שם? אב רימון כמובן. דיברתם על מספר של 50 אלף רווקים ורווקות בין גיל 25 ל-40, נכון? כן, כן. יפה. חבר'ה, זה בידיים שלנו. בידיים שלנו. אבי, אני רק אספר שכשהקמנו את פרויקט 252, הלכנו לרב מנחם בורשטיין, ראש מכון פועה. אמרתי לו, הרב, תבין, הסיפור הזה של מכון פועה הוא מדהים, ואתם מביאים לעולם כל כך הרבה אנשים, תינוקות חדשים, אבל מה זה שווה אם בסוף אותו ילד שנולד בסוף נתקע עם שידוכים, ולא מתחתן ואין לו המשך? אז הבאתם ילד, אבל קטעתם את השרשרת פה, אז המשכתם את המשרד בעוד 20 שנה, שכוח. אבל מה עם הפתרון לעוד דור ועוד דור? ואמר לי, אתה כל כך צודק, ולכן כל כך צריך באמת לטפל בדבר הזה, ובאמת הרב מנחם בורשטיין. אבא, טליה. ממש, הרב מנחם בורשטיין מאוד איתנו בפרויקט, וגם אתמול הוא העביר שיעור לרווקים מבוגרים, ועודד אותם. אז אני אומר, זה כל כך חשוב, זה העתיד של עם ישראל. מדהים. צוריאל גביזון, אין מילים, אין מילים. בשם כל המאזינים שלנו אנחנו רוצים להגיד תודה גם לך, גם לאלי ניניו וגם לכל מי שמתעסק בנושא הזה. ומרגע זה, שאנחנו עושים את השידור הזה, יש לך עוד עשרות אלפי, נקרא להם שגרירים, כי התחלנו את התוכנית עם אלי ניניו עם שגרירים בלב. אבל חבר'ה, אני רק אזכיר לכולם, שגרירים בלב באינטרנט, או פרויקט 252 באינטרנט, או כל דבר אחר. פשוט אין. אנחנו חייבים לבוא להגיד, טו באב, אנחנו חייבים לקבל על עצמנו לעבוד קשה בתחום הזה. חייבים, חייבים, חייבים. הרב שמואל, מילות סיכום, הרב. האמת, אני הרגשתי שמח לשמוע את מרומם, גם לראות את זה, לא רק לשמוע. אני גם ראיתי את זה בעיניים. אין ספק. השותף זה לא פשוט. כל זה. מפגשים כאלה. לפעמים בשאלה של צניעות, לא צניעות. אני מדבר עם בחורה. לא רגיל כל כך. אבל זה המצלח. יפה מאוד. זה להיפגש, להתפח, להפיש. נתראה לאהוב. מה שהיה עשור עד עכשיו, תראו מצלח. אמן. צריך הרבה מאמץ להשתדל, לעשות, להתדבר, להביא אור בשמחה לעולם. בעזרת השם. פיתחו לי פתח של מחט, הקדוש ברוך הוא יפתח פתחו של עולם, ואנחנו בעזרת השם נעשה ונצליח. כבוד הרב, אנחנו נגיד תודה רבה לרב על החיזוק שנתן אתמול ל-1500 רווקים ורווקות, צדיקים וצדיקות, שפרויקט 252 בבנייני האומה אתמול, ולכל מי שהרב חיזק היום בתוכנית.
ותודה ענקית לצוריאל גביזון, ותודה לאלי ניניו, ותודה לכל השותפים שלך ושלהם ושל כל מי שמתעסק בנושא הזה. תודה למיכאל אנקרמן שהיה איתנו היום, ובזכותך התוכנית הזאת משודרת. אתה הטכנאי פה בריאת גולי ישראל. אין, ברוך השם אשריך, אתה ורונן, אין, אתם מדהימים. כאן אבי ברמן מסיים איתכם את השידור, אבל לא לפני שנזכיר לכם שמחר יום שישי בשעה 12, כמו כל יום שישי בשעה 12, אנחנו נהיה פה בחיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו, רבה ראשי של העיר צפת, בשאלות ותשובות עם מאזינים. אנחנו נגיד תודה למוריה ברמן שהייתה איתנו פה בשידור, הייתה כל כך שקטה, הזינה, ובעזרת השם גם התפילות שלה יעזרו לרווקים ולרווקות להקים בית נאמן בישראל. לילה טוב לכולם.